נדבר. את לוחצת שם באמצע? כן. אתה רואה את אי, מה? שיער. הוא כבר פגע בי, זה לא עושה. זה בורח לי. כן, אבל תפגע לך בזה. אני לא יכולה ללחוץ כל הזמן על זה. איפה זה? הוא ברח לי, אני לא רואה אותו. מדי כמה שניות. את הגמד הזה יעיל קנתה לנו. שנייה. ומזמינים אותנו ביום חמישי לארוחת בוקר. יפה, כל הכבוד. כן. רואים השחור הזה מסתיר אותו. זה שחור. איזה שחור? שמופיע פה הריבוע. כן, אני יודע, זה רק מסתיר בצילום, ואחרי זה רואים את זה נורמל. איפה? בחוץ הוא הרבה יותר קשה. הוא יורד, אתה נוחת או שעוד לא?